יוני האיש יהיה איתנו תכף, אבל אני רוצה שתיתנו הרבה מחיאות כפיים לאח שלי, מוכשר, יוצר, כותב, מלחין, ענק, שגיב כהן. ורק ביקור קצרצר של שגיב, כי אנחנו לא נוותר לך על ערב שלם עם הלהקה ועם כל הלהיטים הגדולים שלך. מי מלווה אותך פה? זה גיא תירם, נגן העוד שלי שהוא יוצא... זה עוד או מנדולינה? אני חייב להבין. עכשיו הוא מנגן לאוטה. לאוטה? כן, הוא מנגן בהופעה גם... לאוטה זה כלי אירי כזה, נכון? מה זה? זה ספציפי ספרדי. רגע, בוא נחזיק רגע את זה ואז נשמע מה זה? הכלי הזה הוא ספרדי, הוא מספרד. מספרד, אוקיי. אז הוא מלווה אותך בלאוטה. כרגע בלאוטה, כן. אוקיי, וב-23 באוגוסט גם שגיב מגיע לזאפה תל אביב. זאפה תל אביב. ומה יהיה במופע? זה מופע שאנחנו כבר הולכים איתו שנה וחצי בעקבות האלבום הרגע, האלבום האחרון שלי. יהיה בו לעיתים מכל הזמנים, מכל האלבומים שלי, ומה שביניהם. מה בא לך לשיר קודם? שגיב או ישי? בדרך אלייך. בדרך אלייך? כן. אחרי זה הוא יעשה לנו הפתעה, גם ישיר ישי. אז תנו מחיאות כפיים לשגיב כהן בדרך אלייך. בבקשה. אנשים נעצרו ורצו דקה לשמוע, המונים נאספו ורצו גם להקשיב, השמיים ביקשו ונתנו את הכוח לכל מי שמרגיש וליבו גם רוצה להשיב. האורות צעקו והמנגינה נוסעת, העדים שרו נשמעו בכל העיר, וכבר אין לי ספק שעכשיו את יודעת שאני מכוון רק אלייך את השיר. כל היקום שעומד לצידי בדרך אלייך, חלומות שחלמתי והם נוגעים בי עכשיו, רוצה כבר לקום לפקוח עיניי לראות את פנייך. בחיי אני יודע בראשי להתפרע, כל שנגזר עליי להתגלגל בדרך אלייך, נאחז באוויר ששומע שתיקותייך, ונלחם עם הזמן מנסה משהו לזכור, מתמכר לכאב שבדרך אלייך, שוב מוחק עוד הכאב ששארת מאחור. כל היקום שעומד לצידי בדרך אלייך, חלומות שחלמתי והם נוגעים בי עכשיו, רוצה כבר לקום לפתוח עיניי ולראות את פנייך. בחיי אני יודע בראשי להתפרע, כל שנגזר עליי להתגלגל בדרך אלייך. שעומד לצידי בדרך אלייך, חלומות שחלמתי והם נוגעים בי עכשיו, מתי כבר אקום ואפקח את עיניי וראה את פנייך. וחיי אני יודע בדרכי להתפרע, אז כמה נשאר לי עוד להתגלגל בדרך אלייך, בדרך אליכם, בדרך אליך ישי.
השמיים ביקשו ונתנו את הכוח לכל מי שמרגיש וליבו גם רוצה להשיב. סגיב, בוא עם הגיטרה, בוא. תביא את הגיטרה איתך ביחד. בוא נעשה איזה הקפלה. איזה? הקפלה. אני רוצה קודם כל אתה להגיד... מכיר את הפרסומת של המקופלת עם סבתא סעדה? כן. הכל. שמע, אנחנו עושים ככה... אני לא מתעניין. הוא לא רואה, הכל הוא רואה, הכל. הפרסומות הכי זניחות בעולם הוא רואה. סבתא סעדה למקופלת. תשמע, קודם כל, אתה יודע, דידי סגיב זה... אתן לך להגיד משהו על זה. מעצבן אותי עד כמה הוא מוכשר הבחור הזה. נכון? הוא פצצת כישרון באמת, גם בכתיבה, בשירה, בהגשה. רגישות מדהימה יש בבחור הזה, ואני כל כך מחכה כבר שזה יתפוצץ ברמות. נכון. זה יגיע. בעזרת השם. גפרור אחרי הנפט. זה יגיע. אתה יודע, זה כמו שאני מגדל פירות בגינה. שזה עוד לא הגיע. הפרי הוא רגע לפני הבשלות, ואתה מת לקטוף אותו, ואתה אומר, חכה עוד קצת, הוא יהיה בשל אמיתי. עוד אין קצת. דבר שאני אוהב יותר מהמתנה, כל דבר. נכון? כל דבר טעים וטוב ונעים, אתה נהנה מלהמתין לו. ברגעי המתנה מופיעה היא נקייה. נכון. באמת? איזה מזל אתה? דגים. ישר מזלות, מחשושות, קשרים. סגיב יהיה ב... לא, אני בודקת, זה מעניין את הצפות. עכשיו לראות, בחור כזה רגיש, כל הבחורות שרואות רוצות לדעת, איזה מזל. היא בודקת את מה שחשוב. שלי דאג, אבל כבר מצאתי לי את הים. שלי. את הים שלא יש. זה גם חשוב שהצפות ידעו. ב-23 באוגוסט סגיב כהן יהיה בזאפה תל אביב, ובכלל שווה לעקוב וללכת להופעות של סגיב. סגיב קודם כל, נורא רציתי גם שתשיר ישי, צילי נבלים ככה בקטנה מפה. מי יחזיק לך? אתה יודע מה? אני אבוא לשבת לידך, אני אחזיק לך את המיקרופון. נעשה... לא, אתה יודע מה? תשמע, לרזומה שלך היום אתה יכול להוסיף? לא, אין בעיה, אני... ברזומה שלך מעבר, מגיש רדיו, מנחה טלוויזיה וסטנד. וסטנד, בבקשה. כפיים לסגיב כהן וישי. יש לי שני שירים נוסטלגיים שאני ממש מתרגש כשאני שומע אותם, ממש, אני לא שולט בדמעות שיוצאות לי, וזה צליל עם בלים בהר, זה שיר נוסטלגי שאני, הוא מדבר גם על התקופה, בשרפן רקום כבשו בנות לבנר, תקופה של תום, שאין לנו היום, לצערנו, ואגדת דשא. אלה שני שירים שאיך שאני שומע אותם גם, אתה יודע, צרור טלטלים מוטל, מתרגש מכל דבר קטן, שנשמח לשיר. נכון, זה הרגש, זה המקצוע. כשאני באולפן מקליט מצלמים אותי בוכה. אנשים יגידו, הוא דפוק, לא? אבל שהם ישמעו את זה בבית, הם גם יפקו. הלאה, סגיד. את הערפילים עטפו שדות בעמק, והצללים מן הגבעה גלשו. או מה יפים היו אז הלילות בכנען, והערבה הייתה גם היללת התן. או מה יפים היו אז הלילות בכנען, והערבה הייתה גם היללת התן. צלילים בלים בהר, חליל רואים בכפר, בגאיות פרחו כלניות. נושן, שקיעות אל מול בשן, במשעולים שיירת גמלים. אל מדורות פיזמו אל שמי הליל, ובצנעה פרחו אז אהבות. בשרפן רקום כבשו בנות לבנר, והכפי אז זרקו על הצוואר. בשרפן רקום כבשו בנות לבנר, והכפי אז זרקו על הצוואר. צלילים בלים בהר, חליל רואים בכפר, בגאיות פרחו כלניות. זר עתיק
בית נושן, שקיעות אל מול בשן, במשעולים, שיירת גמלים, במשעולים, שיירת גמלים.